פז חגואל, נועם שבת למזרון אחד. פז חגואל, נועם שבת למזרן אחד. אתה רואה איך הוא נכנס בכל הכוח, מהר. יפה, יפה, יפה. תחוץ לו את הראש. רפאלי, ירום אייזנבך למזרון. הוא נלחם, הוא נותן את כל מה שיש לו. למזרון 5. הוא מוריד אותו. אופק רפאלי, ירום אייזנבך למזרון 5. כל מה שיש לו נותן. מה קורה? עכשיו נוכל להוציא ונראה מחוץ לבית. שייקח את זה על ההשתלמות. שילך להירשם. מעיין גוברמן, איתי בן יעקב למזרן 3. מעיין גוברמן, איתי בן יעקב למזרן 3. נועם עוזר, עדי מקלמן למזרן 7. נועם עוזר, עדי מקלמן למזרן 7. יופי! שופט ל5. יש! שופט ל5. יפה.